Bon akşam. Okay. Introduction in English or starting immediately in Hebrew? Hebrew, Hakol Be'Ivrit. Chutz mi Masha. Hakol Be'Ivrit. Metsuyan. אז אני אספר לכם חצי דקה על עצמי, כפי שנתבקשתי. אני היום עובד בהסתדרות הציונית העולמית, במחלקה לשירותים רוחניים בתפוצות. זו המחלקה שמטפלת בציבור האורתודוקסי בעולם, ואנחנו פעילים בתחום השליחות הקהילתית ועם שליחות של מורים. אני מניח שלפי מה שמתארים לי רוב קבוצה עם מטורונטו, יש לנו שם כמה שליחים מורים, שליחים של בני עקיבא, אז אני בקשר עם כל המסגרות האלה של שליחים כבר שנים רבות, בתפקידי הקודם הייתי אחראי על שליחות של כל תנועות הנוער העולמיות, אצלכם גם יש הרבה שינשינים, גם איתם הייתי קשור, בנות שירות לאומי, כל המסגרות של שליחות בעולם אני מתעסק מזה שנים רבות, ובעיקר בנושאים החינוכיים, בהכנה של השליחים, בליווי של השליחים, במסרים שלהם, עד כאן על עצמי. ועכשיו אנחנו ניכנס לשיעור. אז בואו נתחיל. אז אני רוצה להתחיל עם פרשת שבוע, ולהתחיל קודם כל עם הפתיחה של הפרשה. נקריא את הפסוקים הראשונים, שאגב, הרייטינג הכי גבוה, וכולם יודעים את זה, רייטינג הכי גבוה זה לפסוקים הראשונים, כולם יודעים אותם. אחרי זה אף אחד לא יודע מה כתוב. בסדר. אז אני אתחיל דווקא עם הרייטינג הגבוה, ואז נראה שגם את זה אנחנו צריכים לאבד. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. את הברכה, אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והכללה, אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם מסרתי מן הדרך. כלומר, יש פה שתי אופציות, או ברכה או כללה, ברור. זה כל כך ברור, עד כדי כך שאני בעצם שואל את עצמי, מה החידוש? מה התורה חידשה לנו בזה שיש לנו ברכה וכללה? הרי כולנו ידענו את זה קודם, ואני אגיד לכם גם כמה קודם. באותו פרק, שבוע שעבר קראנו, הספקנו לשכוח, אז בגלל שעבר שבוע חשבנו שזה לא קשור, אבל זה אותו פרק, בעצם כשפרשיית והיה עם שמוע מסתיימת, יש לנו מעט מאוד פסוקים עד ראה אנוכי נותן לפניכם היום, וגם הם עוסקים בהמשך והיה עם שמוע בשכר ועונש. והיה עם שמוע כולו מוכר, שהוא עוסק ב, אם שמוע תשמעו, אז תקבלו, מטר, ראש, תקבלו דגן, תירוש, יצהרי, הכל יהיה טוב. אם לא תשמעו, בשרתם מן הדרך, תחרף השם בכם, ועצר את השמיים, ולא יהיה מטר, וארץ לא תיתן לתבולה. עד כדי כך ברור, שאפילו יותר מפורט לפני כן, שאני שואל את עצמי, אז רגע, אז מה התורה באה לחדש? בראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה, ידעתי את זה כבר קודם. ואני יודע שהתורה לא עושה דברים בצורה מיותרת. אז אני אנסה לפענח, מה החידוש בסיפור הזה של ראי אנוכי נותן לפניכם? אני רוצה להעזר בחסידי, בשפת אמת, שפת אמת רבי יהודה ארלי אליב אלתר מגור, בתף ריש למד ג', כלומר לפני בערך 144 שנים, אמר ככה, ראי אנוכי נותן לפניכם היום פירוש שהבחירה ביד האדם לבחור טוב או רע. אני רוצה להגיד שגם כאן, על פניו, זה נראה שאין שום חידוש. אני יודע שיש בחירה חופשית, כי והיה עם שמוע, אם אני אשמע, או אני לא אשמע, זה בחירה חופשית. אז זהו שלא. מה שהשפת אמת אומר פה, שיש פה חידוש גדול. כי יש הבדל גדול בין והיה עם שמוע, שזה צריך לעשות בלי לבחור, לבין ראה שזה בחירה חופשית. בואו ננסה להסביר את זה שוב ולהבין את העומק שיש בו. עד עכשיו, כל המצוות שקיבלנו ממשה, כולם היו משהו שאתה חייב לעשות. אתה חייב לעשות את זה וזה אין לך שום בחירה. אם לא תעשה, יש עונש. אבל אתה חייב לעשות. מעכשיו יש פה משהו חדש. מותר לך לעשות. אתה לא חייב לעשות, מותר לך לעשות. אני רוצה רגע לצאת מהשפת אמת ולעבור לרמב״ם שמסביר את זה, שמסביר על בסיס הפסוק הזה, ומתוך הרמב״ם להבין את זה עוד יותר לעומק. הרמב״ם אומר כך, רשות, לא חובה, רשות לכל אדם נתונה, אם רצה לעצמו, אם רצה להטעות עצמו לדרך טובה ולהיות צדיק, הרשות בידו. אם רצה להטעות עצמו לדרך רעה ולהיות רשע, הרשות בידו.
ודבר זה עיקר גדול הוא. והוא עמוד התורה והמצווה שנאמר, ראה אנוכי נותן לפניכם היום. כלומר, שהרשות בידיכם, וכל שיחפוץ האדם לעשות ממעשה בני האדם, עושה בין טובים, בין רעים. מותר לבחור לעשות טוב, ומותר לבחור לעשות רע. ואני אמחיש את זה בעזרת שתי התמונות ששמתי למטה. יש פה שתי אופציות. עד עכשיו חשבנו שזה כמו תמרור עצור, או כמו רמזור. כשיש רמזור אדום או תמרור עצור, חייבים לעצור. אם לא תעצור, אתה מקבל עונש. וזה בסדר. אתה יודע מראש שאתה חייב לעצור, ואתה גם יודע שיש השלכות. יש פה רעיון אחר לגמרי. כולנו אוהבים לאכול עוגה כזאת. אני לא יודע על כולכם, אני אוהב לאכול עוגה כזאת. אבל יש לי בחירה, ואני צריך לדעת את ההשלכות של אכילת העוגה הזאת. ויש לה השלכות. השאלה היא מצוות הן כמו עוגה, שזה כיף, זה יכול להיות כיף ויכול להיות לזה השלכות. יכול להיות בזה טוב ויכול להיות בזה רע. או שמצוות הן כמו תמרור עצור, שאתה חייב לעשות, ויש השלכות. יש גם השלכות על הבחירה. השאלה היא מצוות הן בחירה או מצוות הן חובה. ועל זה בדיוק באה התורה לחדש לנו, שעד עכשיו לימדתי אתכם שכל המצוות הן חובה. ועכשיו אני אחדש לכם שהמילה מצווה בכלל לא עוסקת בחובות. מה זה מצווה? זה מלשון צוות. צוות, טים. נהיים צוות יחד עם הקדוש ברוך הוא. אני והקדוש ברוך הוא ביחד יכולים לעשות עכשיו את העבודה שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות בעולם. כשנבחר לעשות את זה מתוך בחירה, אז יש לזה השלכות. אם אני אעשה, יש ברכה. ואם אני לא אעשה, מותר לי לבחור לא לעשות. אבל יש כללה. וזו רמה אחרת לגמרי מאשר מה שחשבנו עד עכשיו, שהמצוות הן חובה. אז זה לא חובה, עלינו בדרגה, זה רשות. אתה רוצה? תבחר לעשות. עכשיו נמשיך הלאה. ואמר אדוני אבי זקני, מורי ורבי זכרונו לברכה, כלומר בעל חידושי הערים, רבי מאיר יצחק, סבא שלו, הוא אומר ככה, שעל זה מברכים הנותן לסחבי בינה. עכשיו, זה הפתעה גדולה בשבילי היה. כי אני גדלתי במקום שסיפרו לי שהנותן לסחבי בינה מברכים על התרנגול. תרנגול שמאיר אותנו בבוקר, ואגב, יש בזה הרבה היגיון. כלומר, לא היה שעון מעורר. אם מישהו היה רוצה לקום בבוקר כדי לעשות משהו לבען עבודת השם, כדי לתקן משהו בעולם, כדי להתקדם בחיים, היה צריך תרנגול. ושווה לברך על זה. שאני מברך שיש לתרנגול בינה להגיד לי, הגיע הבוקר. וזה רעיון מצוין. אבל חידושי הערים חושב שזה ברמה אחרת לגמרי. עכשיו, איך הוא הגיע לרעיון הזה? מאיפה הוא חושב שהנותן לסחבי בינה עוסק בכלל בבחירה חופשית? מה זה סחבי? מאיפה הביטוי הזה סחבי? אז מזל שיש לנו מערכות אלקטרוניות שיודעות למצוא את הביטוי הנותן לסחבי בינה. אז הלכתי לחיפוש, ומצאתי שזה נמצא באיוב. במענה השם מן השערה לאיוב, אני רק אזכיר לכם בקצרה קצרה מה הסיפור שם. איוב מקבל מהשטן הרבה מכות, נהרגים כל הילדים שלו, נשרף כל הרכוש שלו, והוא לא מתלונן על השם, הוא מנסה למצוא למה השם עושה את זה. החברים שלו אומרים לו, לא יכול להיות שלא חטאת, קיבלת את זה כעונש בגלל חטא. הוא אומר, אני לא חטאתי, לא יכול להיות שחטאתי. מתווכחים במשך 38 פרקים, וסוף סוף בפרק למד חטא, עונה השם את איוב מן השערה, שערת הרגשות שהייתה שם, עונה השם לאיוב. ובביטוי הוא מתחיל שם, והוא אחרי זה חוזר על אותו סגנון במשך כל הפרק, אבל לא הבאתי לכם את כל הפרק, הוא אומר, מי זה מחשיך עצה במילים גיל דעת? הוא אומר לאנשים שאמרו לאיוב, לחברים שלו, לרעים שלו, אומר להם, אתם מחשיכים, אתם מביאים עצות שאין בהם היגיון, אין בהם דעת. ואז הוא שואל עוד כל מיני, מי עושה זה ומי עושה זה, ואז הוא שואל כך, פסוק למדווה. מי שט בטוחות חוכמה, או מי נתן לסחבי בינה? או, מצאנו את הביטוי. רק מה הביטוי? אז בואו נראה רגע בפרשנים. בטוחות, אלו הכליות. בטוחות זה כליות. אוקיי. אז מי שט בטוחות חוכמה? כלומר, מי נתן לכליות חוכמה? בסדר? אם ככה, אז מה זה סחבי? לסחבי
אומר רש"י, פירוש ראשון, זה תרנגול לשון חכמים. ויש אומרים, פירוש שני, זה הלב. הלב שהוא שוחה וצופה ומחשב את הנולדות. או, זה כבר מעניין יותר. אז הבנו מאיפה בא התרנגול, זה לא היה טעות, אבל יש שתי פירושים. אגב, רש"י היחיד שמביא את הפירוש שזה בכלל תרנגול. כי אם נראה את שאר הפרשנים, ולא הבאתי את כולם, אבל הבאתי כמה שמסבירים את אותו רעיון, כולם מדברים על זה ששכבי זה הלב. גם בואו נראה את פשט הפסוק. לא הגיוני לעשות פסוק על כליות ועל תרנגולות. זה לא עובד ביחד. כשיש פסוק שעוסק בשתי תחומים, הם בדרך כלל תחומים דומים אחד לשני. אז זה הגיוני שהפסוק מדבר על לב, גם אם שכבי יכול להיות גם תרנגול וגם לב, בפסוק הזה, בפשט, זה לב. אבן עזרא, לשכבי, אבן עזרא הוא פרשן המדקדק בלשונו. שכבי הוא הלב. מצודות דוד, מי שק, מי שם חוכמה בכליות, או מי נתן בינה בלב. כלומר, הנותן לשכבי בינה להבחין בין יום ובין לילה, זה הנותן ללב חוכמה להבחין בין אור לחושך, בין טוב לרע. וזה כבר הגיוני לברך, שזה מה ששפת אמת אומר, שזה אנחנו מברכים, הנותן לשכבי בינה על בחירה חופשית. מי נתן חוכמה ללב? לבחור בין טוב לבין רע. ואני רוצה להעמיק רגע עוד שלב, במלבי. המלבי אומר ככה, מי שט בטוחות חוכמה, איך נתן חוכמה, שהיא דבר רוחני, שמימי, דהיינו שהחוכמה השמימית, נתונה בגבייה חומרית, ויחמרה בחומר סביב. כלומר, המלבי אומר שהשאלה של הפסוק ביום, מי מסוגל לתת משהו רוחני בתוך גוף שהוא גשמי? ומי נתן לשכבי בינה, שהוא הלב, השוכר וצופה נעלמים? בינה להבין צפונות, איך לב, שזה בסך הכל בשר, יכול להבין דברים עמוקים? כלומר, השאלה של השאלה לפי המלבים של הפסוק הזה שואל, מי חיבר הרוחני והגשמי, השכל והאפר יחדיו? מי הצליח לעשות את החיבור הזה? זה הקדוש ברוך הוא. ועל החיבור הזה אנחנו מברכים כל בוקר, שיש לנו אפשרות בכלל שהשכל שלנו שהוא בשר, והלב שלנו שהוא בשר, יהיה מסוגל להבין, יהיה מסוגל להיות חכם, יהיה מסוגל לבחור. זו עוצמה אדירה, וזה חידוש עצום, שהבשר יכול להבין, זה ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה, זה חידוש עצום. תראו שיש אפשרות לבחור בחירה חופשית, למרות שאתם בסך הכל גוף. אף גוף אחר לא יכול, אף בהמה אחרת לא יכולה, אף חיה אחרת לא יכולה לבחור. נכון שהחיה יכולה לבחור עכשיו האם לאכול, או האם ללכת, או האם לישון. אבל ברמת החוכמה שאנחנו מסוגלים לבחור, אין שום יצור אחר שמסוגל לבחור. ועל החידוש הזה, על העוצמה הזאת, מברכים כל בוקר הנותן לשכבי בינה. וכל זה נובע מהפסוק, ראה אנוכי נותן לפניכם היום. אז בואו נמשיך הלאה. כבר הבנו קצת יותר לעומק את הברכה. אני חוזר לשפת אמת. ונראה, הגדלתי את החלק הזה בשפת אמת שאני רוצה עכשיו לעשות. ונראה, פירוש נותן לפניכם היום, אמרנו, ראה אנוכי נותן לפניכם היום, שיש בכל יום בחירה חדשה. כי אחר שחוטא האדם, מסתלק את הבחירה מהאדם, כמו שכתבו חז"ל, הרשעים ברשות לבם, ומכל מקום אחר, הקדוש ברוך הוא מחדש בכל יום מעשה בראשית, ונותן בחירה חדשה לאדם בכל יום, שיוכל להיות טוב מחדש. שזה הברקה. שהקדוש ברוך הוא אומר כל יום, למרות שאתמול חטאתי. אתמול לא הייתי בסדר. לא מגיע לי בכלל אפשרות לבחור. אבל כתוב, ראה אנוכי נותן לפניכם היום, כלומר, כל יום מחדש יש אפשרות לבחור למרות שאתמול חטאתי, למרות שבכלל לא מגיע לי. הקדוש ברוך הוא מבטיח, תמיד יהיה לך כל בוקר פעם הזדמנות חדשה לבחור מחדש. לא משנה מה עשית אתמול. ועל זה צריך לשים את הברכה הראשונה בברכות השחר, דווקא על זה שיש לי עכשיו הזדמנות לבחור מחדש. אז יש לנו כבר עוצמה רבה בבחירה הזאת, בברכה הזאת. הברכה נותנת לנו את האפשרות שאנחנו מבינים שאפשר לבחור, שאפשר לבחור שהגוף, השכל שלנו והלב שלנו יכולים לבחור, ושכל יום זה מגיע מחדש. עכשיו, ראה אנוכי נותן לפניכם היום, זה כבר הרבה יותר עוצמה. אבל בעצם מה הבעיה יכולה להיות?
מה אם אני לא בוחר? אני יכול לבחור, אבל מה יקרה אם אני לא בוחר? פה יכול להיות בעיה. הרבה אנשים חיים את החיים שלהם בלי לבחור. אגב, הרבה אנשים גם הולכים להתפלל וקוראים את כל מה שכתוב בסידור בלי לבחור. לבחור הכוונה להתייחס לזה ברצינות. הכוונה היא להאמין במה שאני עושה. הכוונה היא לעשות את זה מתוך בחירה. זה לבחור. כשאני קורא את כל המילים בסידור, אבל לא בוחר להתפלל, אז זה בעצם לא שווה כלום. לא כלום, אבל לא שווה כמה שזה יכול להיות שווה. אז הזכות הזאת לבחור, היא אמנם הזכות, אבל אם אני לא מממש אותה, אני נשאר כמו הבהמה, שלא בוחרת, אלא הולכת או אוכלת. אבל אם אני רוצה להתקדם, זה לבחור. ועל זה, אני רוצה להמשיך עוד שלב רגע. מה יהיה בעצם בהמשך הפרשה? והיה כי הביאך השם אלוקיך אל הארץ אשר טובה שמה לרשתה. ונתת את הברכה על הר גריזים, ואת הכללה על הר עיבל, יהיה אירוע. כשאנחנו נכנסים לארץ, יש אירוע. ובאירוע הזה, הדבר הראשון שאנחנו מציינים, זה שיש לנו בחירה חופשית. ולכן יש ברכה וכללה. הברכה וכללה באים לעודד אותנו לבחור נכון. אגב, זה גם מה שרשי מסביר במקום שם. שהברכה וכללה באה לחזק את היכולת שלנו לבחור, כי נדע שיש לזה השלכות. אז דבר ראשון, כשנכנסים לארץ, צריכים להחליט לבחור ולא להתעלם מהבחירה. ומה יקרה אם לא נבחר? על מה באה לך בעצם כל הכללות? אנחנו קוראים בכללות עצמם, שזה כמובן לא בפרשת ראה, אלא בהמשך בפרשת כי תבוא, אנחנו קוראים ובאו עליך כל הכללות עליך, האלה, הוא רדפוך, והשיגוך עד ישמתך, כי לא שמעת בכל השם אלוקיך לשמור מצוותיו וחוקותיו אשר ציווך. ומה יהיה יותר גרוע? שהכללות האלה יהיו בך לאות ולמפרט ובזרחה עד עולם, לנצח. למה? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. כלומר, יכול להיות שבחרת לעבוד את השם אלוקיך. סליחה, שעבדת את השם אלוקיך, אבל לא בחרת לעבוד את השם אלוקיך. יכול להיות שאתה עובד את השם אלוקיך, יכול להיות שאתה כל יום מניח תפילין. אבל לא בחרת להניח תפילין היום מחדש. לא החלטתי שזה חשוב לי היום ולכן אני עושה את זה, אלא עשיתי את זה מכוח ההרגל. אז אם אני עובד את השם, אבל לא מתוך שמחה שאני מרוצה שאני עובד את השם, אז זה לא שווה כלום, יבואו עלינו כל הכללות. הכללות לא יבואו, אלא הברכות יבואו, אם אני אנצל את זכות הבחירה. ואני רוצה לקחת את זה עוד שלב אחד יותר מעמיק. אני רוצה בעזרת המדרש כאן, להיכנס עוד יותר לרעיון הזה של השמחה במצוות. המדרש, כמו שאתם רואים, מחולק לשלושה חלקים. נלמד אותו בשלושה חלקים, ואחרי זה נחזור מהסוף להתחלה ונלמד את העומק שלו. אז קודם כל נלמד אותו פעם ראשונה. אמר רבי יצחק, לימדתך תורה דרך ארץ, שכשיהיה אדם עושה מצווה, יהיה עושה אותה בלב שמח. אז פתיחה מאוד הגיונית למדרשים. הרבה פעמים מדרשים פותחים באיזושהי אמירה מאוד כללית, אומרים את זה, ואז מסבירים איך מגיעים לזה. אז הפתיחה היא ככה, צריך לעשות מצוות מתוך שמחה. של זה גם למדנו קודם מהכללות, מהברכות ומראה אנוכי נותן לכם. עכשיו המדרש מנמק את ההסבר שלו בשלוש סיפורים. חלק ב' זה שלוש סיפורים, שכולנו מכירים אבל נותן להם בדגש מיוחד. סיפור מספר אחד, שאילו היה ראובן יודע שהקדוש ברוך הוא מכתיב עליו וישמע ראובן ויצילהו מידם, היה טוענו ומוליכו אצל אביו. סיפור ראשון. אנחנו מדברים על יוסף שהאחים מכניסים אותו לבור. ראובן, לפני שהכניסו אותו לבור, רצו הרי להרוג אותו. ראובן מנע מהם להרוג אותו, והצליח לשכנע אותם לשים אותו בבור, ואז תכנן להחזיר אותו הביתה לאבא. בפועל, בזמן המחירה, ראובן לא היה, הוא הלך לאבא. והמדרש פה שואל, אז למה לא לקחת אותו? והמדרש בעצם עונה בצורה מאוד מאוד ביקורתית, כי הוא לא ידע שזה יהיה כתוב. אילו ידע ראובן שיהיה כתוב בתורה, וישמע ראובן ויצילהו מידם, היה לשם אותו על הכתפיים ולוקח אותו לאבא. אבל הוא לא עשה את זה, ולכן יש עליו ביקורת, כי הוא לא ידע שזה יהיה כתוב. נמשיך הלאה, סיפור מספר 2. ואילו היה יודע אהרון, שהקדוש ברוך הוא מכתיב עליו, וגם הנה הוא יוצא לקראתך ורעך ושמח בליבו, בתופים ובמחולות היה יוצא.
אני אזכיר לכם פה את הסיפור. משה, האח הקטן, לא גדל בבית, לא גדל כיהודי, לא גדל בכלל בסביבה. גדל בהתחלה בבית פרעה כידוע, יצא יום אחד חיזק את תפיסת העולם היהודית שלו, ואז הוא נטש וברח, והלך וגר שנים רבות במדיין. מי מנהיג את עם ישראל? אהרון. אהרון המנהיג, פתאום הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, אתה כבר לא המנהיג. מי שהולך להיות המנהיג זה האח הצעיר שלך. עכשיו, רוב האנשים היו שומעים את זה ואומרים, רגע, למה האח הצעיר שלי? למה לא אני? מה הוא עשה בכלל? מי הוא בכלל? הוא לא גדל פה, הוא לא יודע כלום. אהרון הפוך. אהרון ורעך ושמח בליבו. הוא שמח שהוא רואה את משה. אז מה המדרש מביא עליו ביקורת? המדרש אומר, אילו היה יודע אהרון שיהיה כתוב ורעך ושמח בליבו, הוא היה מארגן מסיבה עם תופים ומחולות, מחולות זה מעגלים של ריקודים, תופים ומעגלי ריקודים של כל עם ישראל היו יוצאים לקבל את פניו של משה. אז למה לא עשית את זה? כי הוא לא ידע שזה יהיה כתוב. כלומר, אם אפשר לקרוא לזה בימינו, הוא לא ידע שהתקשורת נמצאת שם. הוא לא ידע שיש כתב עיתון שמחר יהיה תמונה שתתפרסם בעיתון. אם הוא היה יודע, הוא היה עושה את זה אחרת. וזה קצת מנמיך את אהרון, גדול האומה, בעינינו. צריך להבין יותר לעומק מה זה הלא ידע שזה יהיה כתוב, ונגיע לזה אחרי הסיפור הבא. סיפור מספר 3. ואילו היה יודע בועז, שהקדוש ברוך הוא מכתיב עליו, ויצבוט לה קלי. עגלים פתומים היה מאכילה. עכשיו, זה סיפור מדהים. כי מי זאת היא שהוא היה צובט לה קלי? זה רות, כמובן. רות, גויה, שיקצה. השיקצה הגיעה מחוץ לעיר, והיא מגיעה לא סתם לאיזשהו שדה, כענייה, היא ענייה. היא מגיעה ללקט אומרים באיזשהו שדה, במתנות עניים, אבל לא סתם היא באה לשדה של גדול הדור, נשיא הסנדרין, המנהיג של עם ישראל. בכבודו ובעצמו, הוא גם יורד אל העם, והוא מתייחס אליה. כבר זה מגיע לו הערכה, לא צריך יותר מזה. הוא לא רק מתייחס אליה, הוא לוקח מהאוכל הפרטי שלו, והוא לוקח מהאוכל בצובט, ונותן לה קלי, טוסט. למה קלי ולא לחם? כי הם אכלו בשמש, וזה התייבש, וזה נהיה קלי, זה נהיה טוסט. אז הוא צובט לה קלי, ותאכל, ותסבע, ותותר. היא אפילו לא סיימה את הארוחה הזאת, את הקלי הקטן שהוא צבט לה, היא לא הצליחה לגמור. אני לא יודע מה היא הייתה עושה, אם היו מביאים לה עגלים פתומים, אבל טוב, זה כבר בעיה של רות, לא שלי. אבל עגלים כתומים היה מאכילה, כלומר הוא היה מארגן שכל עם ישראל יעשו מנגל, יעשו על האש, יעשו נפנוף, ויביאו לה עגלים מלאים, היה מאכיל אותה. למה הוא לא עשה את זה? אם הוא הבין שרות זה משהו גדול, אז למה הוא לא עשה את זה? כי הוא לא ידע שזה יהיה כתוב. עכשיו, מה זה המשמעות הזאת של לא ידע שיהיה כתוב? מה זה כתוב? זה באמת מאמר עיתונאי? מה הסיפור שם? אז כדי להבין את זה, נעבור לחלק השלישי של המדרש. רבי כהן ורבי יהודה בסכנין, בשם רבי לוי אמר, לשעבר היה אדם עושה מצווה והנביא כותבה. ועכשיו אדם עושה מצווה, מי כותבה? זו שאלה מדהימה, השאלה נראה לי גם יותר טובה מהתשובה, אבל עוד מעט נגיע לתשובה המדהימה גם כן. שאלה בפני עצמה היא ככה. פעם, אם מישהו, אברהם, יצחק, יעקב, היה עושה משהו. כולם יודעים את זה, 3,000 שנה אחרי זה, אנחנו יודעים מה אברהם עשה בבוקר, הוא חבש את החמור. כולם יודעים את זה. אני רוצה להגיד לכם, אני עכשיו בחופש, ואנחנו מחר נרכב על חמורים, ואני אחבוש את החמור. אז זה גם יכול להיות כתוב? כנראה שלא. למה? מה ההבדל? זה בעצם השאלה. למה כשאברהם חובש את החמור, זה כתוב? וכשאני חובש את החמור, זה לא כתוב. עכשיו אדם עושה מצווה, מי כותבה? אגב, שימו לב מה זה מצווה, זה גם מעניין. הרי מה זה מצווה? לא, התורה לא מספרת לנו על מצוות שאברהם קיים. נכון, יש גם הכנסת אורחים, זה נכון, יש גם כמה דברים שהמצוות, אבל בגדול זה סיפורים, זה דברים שהם עשו, זה אירועים. התורה לא מתארת שמשה רבנו הניח תפילין. התורה לא מתארת שאהרון הכהן עשה איזושהי מצווה, נטל ידיים או משהו, אפילו, למרות שהוא עשה את זה כל יום. זה לא התורה. מה זה המצווה כשכתובה בתורה? זה מעשה. איזה מעשה? זה צריך לשאול.
בואו נראה רגע את המשך העניין. אז פעם, כשאדם היה עושה את המעשה שלו, היה נכתב בתורה. עכשיו, כשאדם כותב, עושה מעשה, מי כותב את זה? הנה התשובה. יש מי שכותב. אליהו ומלך המשיח. והקדוש ברוך הוא חותם על ידיהם. כי ההיד הכתיב, אז נדברו יראה השם איש הראה ויקשב השם וישמע, ויכתב ספר זיכרון לפניו. אז מי כותבה? אליהו ומלך המשיח. מה מזכיר לנו אליהו שהוא בהקשר של מלך המשיח, גאולה? זה לא במקרה הדמויות האלה. כלומר, איזה ספר הם כותבים? כנראה שהם כותבים את הספר של איך באה הגאולה. מאז הסיום של הספר הקודם בתנך, ועד הגאולה, זה הכל תהליך אחד מאוד מאוד ארוך, של ספר שאולי אני אקרא לו ספר גאולה וישועה. מכירים את הספר הזה? אנחנו מדברים עליו בראש השנה. ספר גאולה וישועה כותבים אליהו ומלך המשיח. מה יהיה כתוב בו? אז רגע, אז צריך לשאול, מה נכתב בתנך? הרי אני רוצה לספר לכם סוד שאני בטוח שאתם לא ידעתם. אברהם אבינו, באותו בוקר שהוא חבש את חמורו, הוא גם שטף פנים. אני מבטיח לכם. ולא כתוב את זה. למה לא כתוב את זה? כי יש הבדל עצום בין מה שנכתב למה שלא נכתב. נכתב בתורה מה שיש לו משמעות 3,000 שנה אחר כך. זה שהוא חבש את חמורו, בזכות זה אני יודע שזריזים מקדימים למצוות. למדתי מתוך זה מסר, ולכן זה כתוב. אבל זה שהוא שטף פנים זה לא מעניין אף אחד. אין לזה שום מסר, אין לזה שום חידוש. 3,000 שנה אחרי זה, אין לי מה ללמוד מזה. אם אין מה ללמוד מזה, זה לא כתוב. כשכתוב, לשעבר אדם היה עושה מצווה והנביא כותבה, הכוונה היא, פעם כשאדם היה עושה מעשה שניתן ללמוד ממנו 3,000 שנה אחר כך, המעשה היה נכתב בתנך. כי הקריטריון לכתיבת משהו בתנך, זה משהו שיש לו השפעה לדורות. ועכשיו, אם אני עושה מעשה שיש לו השפעה לדורות, אם יש לו השפעה לדורות, כנראה שזה משפיע על תהליך הגאולה. האם זה נכתב? התשובה היא כן, זה נכתב. כן, איפה זה נכתב? בספר גאולה וישועה. מתי נקבל את הספר הזה? כשהמלך המשיח יבוא, יביא לנו ספר וכולם נלמד אותו. האם אני רוצה להיכתב בספר הזה? זה בדיוק העניין. וההבדל בין כתיבה לבין חתימה עוד צריך להתייחס. אבל בחוץ להבדל בין כתיבה לחתימה, אני רוצה להתייחס כרגע רק לכתיבה. להיכתב בספר זה אליהו מלך המשיח, וכותבים שם סיפור של מה קרה כדי להביא את הגאולה. עכשיו אני רוצה לחזור אחורה לשלוש סיפורים. למה שלושת הסיפורים האלה דווקא מובאים? כי שלושת הסיפורים האלה מביאים לנו את תהליך הגאולה. בואו נראה את זה. אם בועז היה יודע שהמפגש עם רות הולך להוליד את דוד המלך, שלמה המלך, מלך המשיח. מה הוא היה עושה אם הוא היה יודע שמהמפגש הזה עם רות הולך להיוולד מלך המשיח? ברור שהוא היה מארגן מסיבה שכל עם ישראל מצטרף אליה. הוא היה עושה עגלים כתומים, היה מאכילה, ברור? למה הוא לא עשה את זה? כי הוא לא ידע שזה יהיה כתוב. מה זאת אומרת? הוא לא ידע שזה מעשה שיש לו השלכות לדורות. הוא חשב באותו רגע שזה אחד ממעשי היום יום הרגילים שלו. שבמקרה הוא פוגש איזה נערה שיקצה והוא נותן לה קצת אוכל. אם הוא ידע שזה יהיה כתוב, כלומר, אם הוא ידע שזה משפיע 3,000 שנה אחר כך, ברור שהוא היה חוגג את הרגע. אבל הוא לא ידע. זה הבעיה שלו. זה הבעיה של בועז. בועז לא היה יכול לדעת. וגם אהרון וגם ראובן, בואו נתייחס אליהם. אבל אחרי שנסביר את זה, נתייחס אליהם. הם לא יכלו לדעת שזה הרגע המשמעותי בחיים שלהם. ולכן, אני חוזר להתחלה, למדתיחת תורה דרך ארץ, שכשיהיה אדם עושה מצווה, ומצווה זה לא מצווה מבחינת לטול ידיים או להניח תפילין. מצווה זה כל מעשה. כשאתה עושה מעשה, כשאתה לא יודע שהוא מעשה משמעותי, תעשה אותו בלב שמח. כי יכול להיות שזה הרגע שאתה רוצה שיכתב עליך, ויכתב בספר גאולה וישועה, וכולם יקראו על הרגע הזה 3,000 שנה אחר כך. אבל אתה לא רוצה לבזבז את הרגע. אתה לא רוצה סתם לתת לה צביטה של קלי. אתה רוצה לדעת לחגוג את הרגע, כי זה רגע גדול ומשמעותי. אני חוזר רגע לאהרון. אם אהרון היה מבין שהמפגש הזה עם משה, זה המפגש שהולך להוליד את יציאת מצרים,
ברור שהוא היה, וכל עם ישראל היו חוגגים את הרגע הזה. אבל הוא לא ידע, כי הקדוש ברוך הוא לא סיפר לו בדיוק מה הולך להיות. הוא בסך הכל ידע שזה מפגש עם משה. הוא שמח על מפגש עם משה. אבל הוא לא יודע עד כמה המפגש הזה משמעותי. וכיוון שהוא לא יודע, הוא לא עשה אותו מספיק משמעותי. לא היה יכול לדעת. וכנ"ל גם ראובן. ראובן, אם ראובן היה מוציאו ומוליכו אצל אביו, לא היה גלות. לא היינו יורדים למצרים בכלל. אם לא היינו יורדים למצרים, לא היינו צריכים גאולה. היינו מסתמכים על הגלות שהייתה כבר קודם של יעקב 20 שנה בבית לבן. זה היה מה שיעקב חשב כשהוא בתחילת פרשת וישב, אומר, אני רוצה לשבת בשלווה ולבנות את בית המקדש, וקפץ עליו, רוגזו של יוסף, קפץ עליו הסיפור הזה. אם ראובן היה עוצר את זה, היינו מסתפקים ב-20 שנה גלות ובונים את בית המקדש עוד בימי יעקב אבינו. אבל זה לא קרה. למה? כי הוא לא ידע שיש לרגע הזה משמעות לדורות. אז כיוון שהוא לא ידע את זה, אנחנו במשך כל הדורות ממשיכים להפסיד את העניין הזה. ולכן כפתרון, שכשיהיה אדם עושה מצווה, יהיה עושה אותה בלב שמח. מה זה בלב שמח? מתוך בחירה אמיתית, מתוך שאני יודע שזה משמעותי. כל רגע יכול להיות משמעותי. ועכשיו אני עובר רגע לנושא של כתיבה וחתימה. מה ההבדל בין כתיבה לחתימה? אליהו הנביא במלך המשיח כותבה. הם כותבים את הסיפור. מה עושה הקדוש ברוך הוא? שם חותמת. מה זה החותמת? חותמת זה לא כתיבה של סיפור ארוך. זה גם לא החתימה שנכתבת בעת שהיא ארוכה. חותמת זה שנייה אחת. הקדוש ברוך הוא אומר, כן, אני מאשר. אליהו ומלך המשיח יושבים ובוחרים את הסיפורים הכי משמעותיים, והקדוש ברוך הוא חותם על ידיהם. זה המשמעות, זה הסיפור פה. בואו נמשיך. אני רוצה רגע להתייחס לחגים שאנחנו מתקרבים אליהם. בכוונה שמתי לכם פה את הבדיחה הזו. אני רוצה לתאר לכם סיטואציה, אני יודע שגם אבא שלי פה על הקו, אז אני אספר לכם משהו שאני חושב שקרה עם אבא. אבא, אתה תזכיר לי אחר כך. הושענא רבה הגיע. אני במיטה בבוקר, ואבא בא ואומר לי, הגיע הזמן לקום, צריכים ללכת לבית כנסת. למה ללכת לבית כנסת? מה יש היום? היום? חיתום הדין הסופי. ואני זוכר את עצמי חושב כילד, האמת בתקופה של ישיבה תיכונית, אני חושב, מה זה היה? מה זאת אומרת חיתום סופי? מה, לא היה מספיק שהיה חתימה ביום כיפור? מה זה עוד פעם חתימה? ויש עוד פעם חתימה אחרי זה. לפחות לפי החסידות, יש עוד חתימה. מתי החתימה לפי החסידות? מי זוכר? חנוכה. אתם יודעים שבמתנה תוקף אנחנו אומרים, מי? בחניקה. אז זה כנראה בחנוכה. לא, זה לא הסיבה האמיתית. הסיבה האמיתית עוד מעט מתייחס אליה. אבל הרעיון הוא, שיש כמה שלבים בחתימה, אז מה החתימה? אז הקדוש ברוך הוא חותם, אבל אמרנו שאליהו ומלך המשיח כותבים את הסיפור. הקדוש ברוך הוא חותם. אז אם אפשר גם לחתום כבר בראש השנה, וגם ביום כיפור, וגם בראש השנה רבה, אז מה הסיפור? מה השלבים? אז בואו נראה רגע מה השלבים. השלבים ככה, אני רוצה להיעזר בפיוט ומתנה תוקף. אני מזכיר לכם רגע את מתנה תוקף, קדושת היום, כי הוא נורא והיום, ובוא תנסה מלכותך ויכון בחסד כסעך ותשב עליו באמת. היום הגדול. מה קורה ביום הזה? הקדוש ברוך הוא נזכר בכל הנשכרות, פותח את ספר הזיכרונות, ומאליו יקרא, הספר מקריא את עצמו, ומה הספר מוצא שם? חתימה שאני חתמתי. ורק בזכות זה, שאני, כל אחד מאיתנו חותם, שופר גדול, כל דממה דקה, מלאכים יחפזו, יאמרו, הנה יום הדין! אבל מה העיקר של הפיוט הזה? וחותם יד כל אדם בו. אז בואו נסביר רגע את העניין. בראש השנה, יש לנו אחריות להמליך את הקדוש ברוך הוא בעולם. מה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בעולם? זה לבחור מה אני הולך לעשות השנה למען שהקדוש ברוך הוא יהיה יותר משמעותי בעולם. זה לבחור במצוות, זה הוא בחרת בחיים. זה ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. לבחור להיות שותף להקדוש ברוך הוא, להיות בצוות של הקדוש ברוך הוא. אני בראש השנה, כל אחד מאיתנו, צריך לבחור מה אני הולך לעשות השנה. אני כותב את זה. ואז העולם מזדעזע, שופר גדול, דממה דקה, המלאכים מזדעזעים ורחילו רעדיי אוחזון, כי
צריך עכשיו לבדוק, האם הקדוש ברוך הוא מאשר את הבחירה הזאת שלי. אני בעצם, מה אני מבקש? להיות כתוב בספר גאולה וישוע. אגב, יש 5 ספרים שם, ספר חיים טובים, ספר זיכרונות, אני רוצה להתייחס לספר גאולה וישוע והשיעור הזה. אני רוצה לבחור, אני מבקש להיות כתוב בספר גאולה וישוע. מה זאת אומרת אני מבקש להיות כתוב? אני מבקש להיות מספיק משמעותי, לעשות דברים מספיק משמעותיים לגאולה ולישוע, כדי שהם יהיו מספיק משמעותיים להיכתב בספר. זה הכוונה שאני מבקש להיכתב בספר. זה לא סתם תכתוב אותי בספר. חותם יד כל אדם בו זה המשמעות שאני רוצה, אני מתכוון לעשות ככל שביכולתי השנה, כדי לפעול למען הגאולה והישוע. כשאני אפעל למען הגאולה והישוע, אליהו ומלך המשיח יכתבו אותי בספר. והקדוש ברוך הוא יאשר את זה וישים חותמת. ועכשיו יש את 10 ימי תשובה. 10 ימי תשובה, מה באים ואומרים? בוא נראה אם אתה רציני. יופי, עמדת בתפילה פעם אחת ביום כיפור, ואמרת, בראש השנה, סליחה, ואמרת בתפילת מוסף שם את מה שאתה מאמין שתעשה. 10 ימים, תיקח את עצמך ברצינות, תעשה משהו. תוכיח שאתה רציני, הקדוש ברוך הוא נותן אישור, נבטל לך את כל מה שהיה השנה שעברה, זה לא רלוונטי, נסלח לך על הכל. אני נותן לך לזרום. יש אנשים שמספיק להם בראש השנה, הקדוש ברוך הוא מבין שהם מספיק רציניים, והם נחתמים כבר בראש השנה. רוב האנשים לוקח להם עד יום כיפור 10 ימים להצדיק את הבחירה, להאמין שזה לא רק הזדעזעות של רגע, אלא באמת יש לי כמה ימים לחשוב על זה. עוד יותר אנשים צריכים עוד שלב. האם אני שמח בהחלטה שקיבלתי או לא? איך אני יודע אם אני שמח בהחלטה הזאת? אני חוגג חג של שמחה, ושמחת בחגיך והיית אך ורק שמח. החג הזה סוכות, שאני יוצא אל הטבע, אני לא חי בתוך הבית הרגיל שלי, אני חי עם הקדוש ברוך הוא, בענני הכבוד, בחג הזה שאני לא מניח תפילין מבהמה, אלא לוקח ענפים ועלים ופירות ומנענע אותם. זה החג של להתחבר להקדוש ברוך הוא, להתחבר להקדוש ברוך הוא ולשמוח בבחירה. האם אני שמח בבחירה? אם אני שמח בבחירה, בהושענא רבה, הקדוש ברוך הוא אומר, כן, זה בסדר. והקדוש ברוך הוא חותם, הכל בסדר. עוד מעט נגיע לחנוכה ומה שם. מיד אחרי הושענא רבה, היום אחרי, ברור שהדבר הבא שאני עושה, זה לוקח את ספר התורה ומחבק אותו ורוקד איתו, ומוציא אותו החוצה לרחובה של עיר, ואומר, הנה התורה, זה מה שאני רוצה לעשות. כי אחרי שמחת תורה, כל השנה אני מתכוון להוציא החוצה את ספר התורה, את התוכן של ספר התורה, להוציא לרחובה של עיר. זה בדיוק הרעיון. אבל אני רוצה לעבור איתכם על כל הלוח שנה. כי הרעיון הוא כל הלוח שנה בכלל לא עוסק רק בנושא הזה של ראש השנה. בואו נראה קודם כל את השאלה, מתי מתחיל השנה ביהדות? יש כאלה שבטח חושבים ראש השנה, ויש כאלה שחושבים ניסן, ושניכם צודקים. ניסן מתחיל השנה היהודית, וראש השנה בתשרי מתחיל השנה היהודית. ואני רוצה לשאול עוד שאלה, מתי מתחיל היום היהודי? יש כאלה אומרים בערב, והיא ערב והיא בוקר, וכולנו יודעים שלדוגמה הקורבנות מקריבים אותם לפי הבוקר. קורבן התמיד הראשון מקריבים אותו בבוקר, ואז את השני בערב. ביום כיפור לא עושים שום עבודה בערב, העבודה מתחילה מהבוקר. היום של בית המקדש, היום היהודי ביותר, מתחיל מהבוקר. ויש גם עוד דברים, אבל בית המקדש זה דוגמה טובה. אז היום היהודי מתחיל גם בבוקר וגם בערב. לוח השנה מתחיל גם בניסן וגם בתשרי. אז מה התשובה? מתי זה? אני רוצה לענות לכם שזה בדיוק אותה תשובה, כי זה בדיוק אותו תהליך. She's not in charge of the business community. She wants to raise taxes. At the same time, she wants to bring more regulations. That's one of the things that... יש פה הפרעה. אליות, אתה משתיק את זה? אז הבחירה היהודית, היום היהודי והחודש היהודי והשנה היהודית, סליחה, היום היהודי והשנה היהודית מתחילים באותו דבר. קיץ זה יום, חורף זה לילה. בבוקר, בוקר שזה ניסן, בוקר שזה תפילת שחרית, היהודי קם ומתפלל, היהודי קם בבוקר ומתארגן. בניסן העם ישראל קם בבוקר, כמו שהיהודי הפרטי קם בבוקר, העם קם בניסן. אחרי שהעם מתארגן, קם בבוקר, הדבר הראשון שאתה עושה זה מתארגן בבוקר. צריך להכין את עצמי ליום. זה ספירת העומר. ספירת העומר זה ההכנה הזאת לקראת תפילת שחרית. כי בתפילת שחרית, שכמו בשבועות, זה הזמן שאני מקבל על עצמי היום מה שאני הולך לעשות היום. מקבל על עצמי את התוכנית של היום. מה אני הולך לעשות למען הקדוש ברוך הוא בעולם? זה מה שהאדם עושה בתפילת שחרית, וזה מה שעם ישראל עושה בשבועות. מקבל על עצמו את התורה ואת דרכו בחיים.
זה עם ישראל, וזה העם היהודי, האדם היהודי. אמצע היום, שיא היום, אתה או מצליח או נכשל. היה לך יום טוב, ייבנה בית המקדש בימינו. ואם לא נבנה בימיו בית המקדש, כי היה לך יום לא טוב, אז נחרב בית המקדש. ובשיא היום זה תשעה באב. ומתי זה הערב? הערב זה לקראת שהולכים לישון. מתי הולכים לישון? לפני השינה, צריך, לפני החושך, צריך לעשות תשובה. לראות אם היה לי יום טוב היום, או אם לא טוב היום, ואיך היה לי, ומה היה לי. וזה בדיוק התקופה של חגי תשרי. חודש אלול, לקראת הלילה, להתארגן לקראת שינה, וחגי תשרי, להחליט מה עשיתי היום, מה גזר הדין שיהיה לי למחר, ואחרי החגים האלה הולכים לישון חורף. ומה הזמן הכי הכי חשוך? בעצם לא הכי חשוך, עוד מעט נגיע להכי חשוך. אמצע הלילה, שהוא לא הכי חשוך עדיין, אמצע הלילה זה חנוכה. אמצע הלילה, הדבר הראשון שאתה צריך לעשות אם אתה קם בלילה כאדם פרטי, זה להדליק אור. כדי שלא תלך ותתקל במשהו. אמצע הלילה של עם ישראל זה להדליק את האור של עם ישראל, זה להדליק את החנוכיה וזה להביא את האור חזרה לעולם החשוך שנחשך על ידי תרבות יוון. זה מה שעושים באמצע הלילה. ולקראת בוקר, שזה הזמן הכי חשוך, הכי חשוך זה כמה דקות לפני שמתחיל להיות אור. ואז יש לנו את קריאת מגילה, אסתר. אסתר מגלה לנו במגילת אסתר, שכל הלילה היה נראה חושך. חשבתי שהקדוש ברוך הוא לא נמצא לידי, אבל בעצם הוא כן נמצא שם, רק לא ראית אותו. וזה שאתה לא רואה אותו לא אומר שהוא לא קיים, זה לקראת הבוקר, זה פורים. ואז כל יום מתחיל מחדש. בעצם חגי תשרי נמצאים בשלב של הערב, אבל החסידות אומרת שהחיתום הסופי הוא דווקא באמצע הלילה ולא בערב. החיתום הסופי זה אחרי שאתה מצליח להחליט חודשיים מה אתה עושה עם עצמך, איך אתה מתמודד עם צרות, איך אתה עובר את הקשיים, אם אתה מצליח לעבור את זה באמצע הלילה, אז החיתום הסופי לפי החסידות. ולכן זה דווקא בחנוכה. אז אני חוזר לסכם. אמרנו שהברכה, הנותן השכבי בינה להבחין בין יום ובין לילה, היא הברכה שאנחנו בעצם מברכים כל בוקר מחדש, על הזכות שיש לנו לבחור, על היכולת שלנו של ראי אנוכי נותן לי... נותן לכם לבחור ברכה וכללה, מותר לנו כל מצווה היא להיות צוות עם הקדוש ברוך הוא, לעבוד ביחד עם הקדוש ברוך הוא. אם אני בוחר בזה, זה מצוין, אז אני יכול לכתוב בספר את מה שאני מאמין שאני אעשה השנה, והקדוש ברוך הוא חותם על ידינו. מה הוא חותם? חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. הקדוש ברוך הוא חותם, אומר אני מאשר וזה באמת יהיה. והחתימה הזאת תשפיע על כל השנה כמובן. ואני מאחל לכולנו שבאמת נצליח השנה, לכתוב את עצמנו, לכתוב בעצמנו מה שמשמעותי, מה אנחנו רוצים לעשות. שאליהו במלך המשיח בספר גאולה וישועה, יכתבו כל אחד מאיתנו שנשפיע על הגאולה ונביא את הישועה, ונצטרף לעם ישראל במשימות החשובות שלו, ותיטיב לנו החתימה שהקדוש ברוך הוא יחתום אותנו בחתימתו שהיא אמת. אמן. עד כאן. שקריה, יש שאלות... אז תודה רבה, זה היה מצוין, הכנה לשנה הבאה. השבוע הבא יש לנו שיעור, אותו לינק, הרב משה כץ, מאיזו חברת בת שלנו בלא מורה, כושרות. אז שוב פעם תודה רבה, ושבת שלום.